היי כולם, שלום שלום, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew, והיום אנחנו מדברים על נושא שהוא גם מאוד מאוד מעניין, והוא גם אישי, פרסונלי, בשבילי, בסדר? אנחנו מדברים על החברה החרדית, The Ultra Orthodox Community, החברה החרדית בישראל. אז אנחנו נדבר על שידוכים, matchmaking, אנחנו נדבר על ההפרדה, the separation, ההפרדה בין בנים ובנות, אנחנו נדבר על תפקיד האישה, the role of a woman, תפקיד האישה בחברה החרדית, אבל בעיקר אנחנו נדבר על החוויה, the experience, החוויה שלי לגדול בירושלים בחברה החרדית. אבל לפני אני רוצה להגיד משהו מוזר. אין כזה דבר, there's no such thing, אין כזה דבר החברה החרדית. מה זה אומר? זה נכון. אין כזה דבר החברה החרדית, אוקיי? יש הרבה מאוד סוגים, types, הרבה מאוד סוגים והרבה מאוד זרמים, currents, בתוך החברה החרדית. ומבחוץ, from the outside, מבחוץ זה נראה מאוד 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 קטן, אוקיי? הכל אותו דבר, הם חרדים, they're ultra orthodox. אבל מבפנים, from the inside, ההבדלים, the differences, הם כל כך קריטיים וכל כך גדולים. בעברית אנחנו אומרים זה שמיים וארץ. It's heaven and earth. בסדר? זה אומר שזה הבדל מאוד מאוד גדול. למה? כי תחשבו אפילו משהו אחד קטן, וזה שפה, language. יש אנשים בחברה החרדית שהם לא מדברים עברית, הם מדברים יידיש בישראל. הם מדברים עברית בדרך כלל, אבל בבית, בבית ספר, הם מדברים יידיש. זה מאוד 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 שונה מאנשים שמדברים עברית, אוקיי? זה חרדים, אבל החוויה, the experience, החוויה היא שמיים וארץ, heaven and earth, היא חוויה ממש ממש שונה. אז אני היום לא מדברת על החברה החרדית, אני מדברת על הסיפור שלי, ואיך אני גדלתי בחברה החרדית והקהילה שלי, my community. אז הדבר הראשון שאני זוכרת כשאני הייתי ילדה בירושלים, בשכונה neighborhood, בשכונה חרדית, זה הרבה מאוד ילדים, אוקיי? הפוקוס הוא הילדים, כל הזמן ילדים. זה קצת כמו לגור בתוך כפר in a village, אפילו שאנחנו היינו בתוך עיר. כולם מכירים את כולם, ובכל השכונה, the neighborhood, יש לי חברות. בבניין, in the building, בבניין שלי, יש לי חברה שגרה 2 קומות, 2 stories, 2 קומות מתחתיי, under me, אז יש לי חברה, ויש לי חברה בבניין ליד, ויש חברה פה, ויש חברה פה. כל יום אני הייתי יוצאת החוצה ומשחקת, I would play, משחקת שעות עם החברות שלי. בבית שלהם, בבית שלי, בחוץ, הרבה מאוד בחוץ. אבל היה מאוד מאוד ברור שיש את הבנים ויש את הבנות, אוקיי? אנחנו לא משחקים ביחד. אנחנו קודם כל הולכים לבית ספר אחר, וגם בשכונה, in the neighborhood, הבנים משחקים עם הבנים, הם משחקים כדורגל, הם משחקים מה שהם עושים, והבנות עושות מה שהם עושות. עוד מעט בהמשך אני רוצה לספר, כשאני הייתי קצת יותר גדולה, מה זה אומר בדיוק ההפרדה, the separation, the segregation, בין הבנים לבנות, ומה זה עושה לנפש, to the soul. אז אבל לפני אני רוצה קצת לספר איך היה כשהייתי ממש ילדה. אנחנו היינו משחקות הרבה מאוד הבנות, משחקים ספורטיביים כמו ילדים, אבל משהו אחד שהיינו עושות הרבה, היינו עושות הצגות. הצגות זה plays, בסדר? אז היה לנו כאלה מקומות קטנים שהיינו עולות ועושות הצגה. אז מה זה אומר?
היינו מדברות וכותבות סיפור וחושבות, ואז אומרות, את תהיי המכשפה, the witch, ואת תהיי המלכה, וזה היה מספרים שאנחנו קראנו הרבה פעמים, אני הייתי כותבת הרבה מהסיפורים, וכל אחת הייתה לה תפקיד, היה לה תפקיד, תפקיד זה רול, ואז היו באים הרבה ילדים יותר קטנים, גם ילדים, גם ילדות, והיו באים להסתכל על ההצגה. וזה היה משהו, היינו עושים את זה כמעט כל יום. המשפחה שלי היא מאוד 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 גדולה. יש לנו 8 ילדים במשפחה, ואני הייתי מספר 7. אוקיי? לכן זה השם שלי בת 7, the seventh child, הבת השביעית, אוקיי? זה מאוד נורמלי בחברה החרדית, in the ultra-orthodox community, שאם יש ילדה מספר 7, קוראים לה בת 7. זה לא כל כך מיוחד. זה מאוד אקזוטי שאני מספרת לאנשים, קוראים לי בת 7 כי אני מספר 7, הם אומרים, וואו. אבל אצלנו בחברה החרדית, אני מכירה הרבה בנות שקוראים להם שבי, או בת 7, או אלי 7, בגלל שהם מספר 7 במשפחה. כי יש כל כך הרבה משפחות עם 7, 8, 9, אפילו 10, 11 ילדים. בשכונה שלנו, in our neighborhood, היו 2 משפחות שהיו להם 16 ילדים. בכלל, כל השכונה, כשאני חושבת על זה, זה קצת היה כמו שטטל בתוך ישראל. כל החברה החרדית היא קצת כמו שטטל. אני חושבת, וזה מחשבה קצת פילוסופית, קצת מחשבה שלי, קצת עצובה. אני חושבת שהרבה מאוד מהחברה החרדית זה כמו זיכרון לשואה, to the Holocaust, ואנחנו מנסים מאוד מאוד כאילו לשמור על הזמן שהיה לפני המלחמה ולזכור את מה שהיה. ככה זה מרגיש לפעמים. אולי אני אדבר על זה אחר כך עוד, כי זה מאוד חשוב בשביל להבין את החברה החרדית. אפילו איך שהגברים, the men, מתלבשים שחור לבן עם חליפות, suits, זה כמו שהיו מתלבשים באירופה לפני המלחמה, וגם יש חסידים שהם לובשים שטריימל, שטריימל זה כמו כובע מפרווה, from fur, וזה מאוד מאוד מוזר ללבוש כובע מפרווה, from fur, בישראל. בישראל ממש ממש חם. אבל בשבילם זה לא מוזר, כי זה כבר לא כובע בשביל הקור, the cold, זה לא, זה כובע שהוא מסורת, tradition. איזה מסורת? זה לא מסורת מהתנ"ך, from the Bible, זה לא מסורת מהחכמים, from the sages, זה מסורת מאירופה, מהחיים של לפני המלחמה, שאנחנו הגענו מאירופה, מהמקומות שהיה בהם מאוד מאוד קר, וככה היו לובשים כובע של פרווה, של פר. אז בחזרה לשכונה, to the neighborhood, איפה שאני גדלתי, זה באמת היה קצת כמו שטטל. היה את המישהו אחד שהוא היה סכיזופרן, והוא היה, כולם ידעו שהוא סכיזופרן, והיה עוד מישהו שהוא היה מכור להרואין, וכולם ידעו שהוא מכור להרואין, והיה את כל המשפחות, והיה את המכולת, the store, שכולם הולכים, ואת הירקן, שם כולם קונים ירקות, והמקומות, זה מאוד מאוד מצחיק לחשוב, כי זה ממש עכשיו, אבל באמת זה היה קצת כמו כפר, וככה גם אנחנו הרגשנו. בשבת תמיד היו באים אלינו אורחים. תמיד, אוקיי? אורחים זה guest, אוקיי? לכל ארוחה בשבת היו באים, והרבה פעמים אפילו היו באים לכל השבת, אוקיי? כי בשבת אסור לנסוע, נכון? אסור לנסוע ברכב, אסור לנסוע באוטובוס, אפילו באופניים לא נוסעים, אז הם היו באים אלינו ממש מיום שישי עד סוף השבת. מי היו האורחים? מי זה?
אז בגלל שהמשפחה שלי מדברת אנגלית, ואני גם גדלתי בשכונה שהרבה אנשים, ההורים היו עולים חדשים מאמריקה, מאנגליה, ממקומות שמדברים אנגלית, אולי מאוסטרליה, אז אצלנו במשפחה הרבה פעמים לפני שבת, אולי ביום שלישי או ביום רביעי, היו מתקשרים, היינו מקבלים טלפון מאולי בית ספר של בנות, סמינרי, סמינר. אפשר לשלוח לכם 2 בנות סמינרי שיבואו לשבת, או אולי מישיבה של בנים שלומדים מאור שמח או משהו כזה, אם אתם מכירים, שהם באים ללמוד בישראל, מתקשרים, אומרים, יש לנו 2 או 3 בנים שהם רוצים לאכול בליל שבת, הם צריכים מקום לאכול. וההורים שלי, my parents, ההורים שלי, הם היו אומרים כן, וכל הזמן היו אורחים, וכל הזמן היו באים. אז אני ראיתי כל הזמן אנשים מכל העולם, ואנשים מכל מיני סוגים, טייפס, אז אני גם הייתי כמו בשטטל מאוד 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 בפנים העולם שלי, אבל גם אני ראיתי שיש הרבה מאוד תרבויות, cultures. יש, אבא שלי הוא מאמריקה, אמא שלי היא מאירופה, יש את כל ישראל שאנחנו יודעים מאוד מאוד טוב שאנחנו משהו קטן בתוך ישראל, אנחנו יודעים שאנחנו לא ההגמוניה, the hegemony, ממש ממש יודעים, אנחנו תמיד ככה מסתכלים למטה ממש כמו בגלות in the diaspora, זה היה ממש ככה אנחנו הרגשנו. אז את יודעת, אפילו שאת בתוך עולם כל כך קטן, את יודעת שיש הרבה מאוד עולמות בחוץ, ככה לפחות, at least, זאת הייתה החוויה, the experience, החוויה שלי. ובאמת אנחנו היינו גם הולכים לכותל, to the Wailing Wall, to the Western Wall, בשבת, זה היה קרוב, זה היה הליכה של חצי שעה, ואני הייתי הולכת הרבה עם אחים שלי, ולפעמים אבא שלי הוא היה בא, ואם אבא שלי היה בא, אז אנחנו היינו הולכים בכותל, יש את הצד של הנשים, ואת הצד של הגברים, אוקיי? אז אני הייתי הולכת להתפלל to pray אצל הנשים, וזה משהו מאוד נורמלי, כל הזמן כשאני הייתי ילדה היה הנשים, והגברים, הנשים והגברים, תמיד זה היה נפרד, separate, רק בבית זה היה ביחד, אבל בחוץ, כשאת יוצאת מהבית, הכל נפרד. אז אני הייתי אצל הנשים, מתפללת, I pray לבד, ואז כשאני יוצאת, אם אבא שלי גם בא איתנו, תמיד היה עוד מישהו שבא. מי זה? מישהו שהם ראו בכותל, והוא שאל, והם דיברו, והם אמרו, מאיפה אתה? אני מבוסטון, אני מטקסס, אני בא לישראל, אני רוצה ללמוד, אני זה, ואז אבא שלי אומר, אתה רוצה לבוא לאכול בבית שלנו? וכל פעם היו לנו אנשים שהיו צריכים מקום לבוא לאכול, והם היו באים לאכול בליל שבת. עכשיו ביום שישי, לפני שבת, זה יום שבו אנחנו מכינים לשבת. צריך לבשל לשבת, לנקות את הבית, ואני הייתי מספר 7, ויש לי אחות גדולה, אז היא עם אמא שלי, רק הבנות, היא ואמא שלי הם היו מבשלות, אבל אני הייתי הסו-שף, אוקיי? אז אמא שלי, עד היום אני זוכרת, אמא שלי ואחותי הם תמיד היו רבות, they would fight. She's mine, no, she's mine, היא שלי עכשיו, כי אני הייתי מקלפת, I would peel, הייתי מקלפת את הגזר, הייתי חותכת את התפוחי אדמה, זה מה שאני הייתי עושה, ועד היום זה כל מה שאני יודעת לעשות במטבח, זה להיות סו-שף ולחתוך ולקלף, ואני גם מאוד אוהבת, אני לא אוהבת לבשל, אבל אני מאוד אוהבת לחתוך ירקות. אז ביום שישי, תמיד הייתי הולכת לספה, לנוח ולקרוא, אוקיי? כי הייתי מאוד מאוד אוהבת לקרוא. ואמא שלי תמיד הייתה אומרת לי, כל יום שישי, אל תשבי, don't sit, אוקיי? וזה כבר היה ממש בדיחה, a joke, בדיחה
קבועה, a recurring joke, אוקיי? בדיחה קבועה. כל פעם, אל תשבי, כי הייתי באה למטבח ועוזרת קצת, ואז הולכת לקרוא. ואז שבי, ואז עוד פעם ועוד פעם, אל תשבי, בואי פה. אז אני הייתי קוראת הרבה מאוד. והייתה לנו ספרייה זה library, ספרייה חמודה וקטנה. היא הייתה במקלט, in the bomb shelter, היא הייתה במקלט, ואנחנו היינו באים והיינו לוקחים ספרים כל הזמן. ואני קראתי את כל הספרים בספרייה. איזה ספרים? אז היה לנו שני סוגים של ספרים. או שזה היה ספרים חרדים, ממש ultra-orthodox books, ויש הרבה מאוד ספרים שחרדים כותבים כבר הרבה מאוד שנים, או שזה היה ספרים שהם לא ספרים של חרדים, בדרך כלל הם היו מתורגמים מאנגלית, translated from English, אבל אז הם היו מסתכלים ורואים שזה ספר שמתאים, that is suitable, בסדר? שמתאים לילדים חרדים, בסדר? אז אסור לדבר על רומנים, או על אהבה, או על נשיקה, או משהו כזה, לא מדברים על שום דבר כזה. וזה היה באמת, אני חושבת על זה, וזה היה ממש כל כך כמו שטטל, אני חושבת הדבר הכי, באמת, ואני לא עושה רומנטיזציה, זה ממש היה ככה, באמת ממש, אוקיי? אז לאף אחד לא היה טלוויזיה, לא היה לנו טלוויזיה, ואנחנו לא ראינו סרטים בכלל. אז פעם בשנה היו שמים סרט בספרייה, אוקיי? אז הייתה לנו מישהי שהיא הייתה מביאה והיה מקרן פרוג'קטור והיו שמים סרט. וגם שם היה שעות של בנים ושעות של בנות והיו שמים סרט בשביל ילדים שמתאים, suitable לילדים, וגם בסרט אני ממש זוכרת כי אני הייתי ילדה וזה היה מאוד מעניין, זה היה פעם בשנה, אז גם בסרט אם היה איזה רגע של רומנטיקה או משהו כזה, היא הייתה שמה יד על הפרוג'קטור, על המקרן, אנחנו לא יכלנו לראות. עכשיו אתם חושבים ילדים, אוקיי? אנחנו רוצים לראות. לא, אבל בשבילי זה היה מאוד נורמלי, אוקיי? מאוד נורמלי. אני תמיד ידעתי שאנחנו חיים בעולם כאן, ויש עולם גדול שאני לא צריכה לראות, ואסור, it's prohibited. זה אסור לראות. ככה את יודעת מגיל מאוד קטן, שיש ספרים שאת לא יכולה לקרוא, יש שירים שאת לא יכולה לשמוע, וסרטים בכלל את לא יכולה לראות. והמוזיקה שאני שמעתי הייתה רק מוזיקה של חרדים. יש הרבה מאוד מוזיקה של חרדים, מאוד מעניינת, עם כל מיני ז'אנרים, אבל אני לא שמעתי מוזיקה של שום דבר אחר. כשאני הייתי בתיכון, in high school, אני קצת בשקט, זה היה אסור, prohibited, קצת שמעתי מוזיקה פופ אמריקאית בדרך כלל, אנחנו שמענו וזה היה כזה וואו, ממש ככה, אבל זה היה ממש אסור וזה לא היה בסדר, אולי קצת שהייתי יותר גדולה, זה נהיה קצת יותר נורמלי, אבל אז זה היה ממש לא, צריך לשמוע מוזיקה רק של חרדים. בספרייה, in the library של הבית ספר שלנו, היה גם הרבה מאוד ספרים, ואני זוכרת אני גם הייתי מסתכלת על הספר, ולפעמים הם היו גוזרים, they would cut, ממש מוציאים עמודים, pages, they would פשוט take out some pages, או אם יש רק משפט אחד קטן, אז הם היו פשוט שמים טיפקס זה whitening, אוקיי? כדי שלא נוכל לראות. אז בטח אני הייתי מסתכלת והייתי אומרת, מה? לפעמים אני זוכרת עד היום היה ספר, אני חושבת שזה היה על מבצע אנטבה, וזה היה ספר והיה כתוב שם שהיה דיילת, סטורדס, והיה כתוב דיילת יפה, והם מחקו, they erased את המילה יפה.
זה מאוד מעניין גם לחשוב. כשאני הייתי ילדה, כשהייתי כבר יותר גדולה, הייתי בת 13 או 14 או 15, זה היה כזה, מה? למה? כתוב כאן יפה, זה בסדר. אני זוכרת שאני הלכתי אל הספרנית. הייתי ממש חצופה, I was very cheeky, והלכתי לספרנית, the librarian, ואמרתי להם, אם את מוחקת, if you delete את המילה יפה, לכי לתנ"ך to the Bible, ואת יכולה למחוק to delete את חצי מהתנ"ך, בסדר? מה זה? אבל עכשיו שאני חושבת על זה, זה מאוד מאוד מעניין אם חושבים על זה סוציולוגית, וגם עוד מעט אני רוצה לדבר קצת יותר על התפקיד, the role של נשים בחברה החרדית, אבל זה כל כך מעניין אם חושבים על זה סוציולוגית, שהמילה יפה היא לא מילה טובה. ובאמת, כשאני הייתי ילדה, זה היה קצת אוף, קצת לא בסדר לדבר מי יפה ומי לא יפה. לא שזה היה תחרות, competition, לא, לא, לא. זה היה פשוט קצת גס. זה היה, it would be vulgar, זה היה וולגרי, בסדר? ככה בשבילנו, לדבר על בנות ולהגיד את יפה או את לא יפה, זה היה וולגרי, ממש. ואנחנו לא דיברנו על זה, ממש ממש לא דיברנו על זה. וזה היה כאילו אישו שלא מדברים על זה, אני חושבת שזה מאוד מאוד מעניין. אז באמת, בשבילי להיות בת בחברה החרדית זה היה מאוד מאוד מעניין, ואני רוצה קצת לדבר על זה, אוקיי? כי בשבת אני ממש זוכרת, הבנים היו הולכים לבית הכנסת, אוקיי? והבנות היו מכינות, they would prepare, היו מכינות את השולחן בשביל הארוחה. בשבת אנחנו קוראים לזה סעודה. סעודה זה בדרך כלל ארוחה מיוחדת בשביל בר מצווה או ברית או שבת, משהו מיוחד בשביל הדת, בשביל religion. אז בשביל הסעודה, the meal, אוקיי? ובזמן של הסעודה, הבנות היו כל הזמן קמות והולכות למטבח להביא את האוכל. ואז כשכולם אוכלים ואנחנו שרים, זה מאוד מאוד נחמד. ואני הייתי שרה, אני מאוד מאוד אוהבת לשיר, כל המשפחה שלי שרה מאוד מאוד יפה, וכולם שרים עם הרמוניות, אבל אם היו בנים שהם אורחים, גברים שהם אורחים, אז אני לא הייתי שרה, בסדר? אז כולם שרים, ואז אני ואימא שלי ואחותי, אנחנו קמות והולכות ומביאות את האוכל בחזרה למטבח, ועושות את הקינוח ודזרט. אני יודעת, לא כל משפחה זה ככה. היו לי חברות שגם האבא היה הולך למטבח והבנים, אבל במשפחה שלי זה היה ככה. ואני הייתי ילדה ממש ממש קטנה, ואני תמיד מאוד מאוד כעסתי. למה הם יושבים ואנחנו קמות ומביאות את האוכל? והיה לי אח אחד שאני מאוד מאוד אוהבת עד היום, יהודה הוא מותק. אנחנו תמיד היינו רבים, we would fight. הוא היה אומר לי, שבי, אני הולך לבית כנסת. אני קם מוקדם, I wake up early, אני קם מוקדם ואני הולך לבית כנסת, זה יותר קשה מלעשות את השולחן. אבל אני הייתי אומרת, לא אכפת לי, I don't care, אל תלך לבית כנסת, אוקיי? אתה אל תלך לבית כנסת, אני לא רוצה לתת לך אוכל. ככה כל שבת, ובשבילי זה ממש חמוד לזכור ולחשוב, כי אני הייתי קצת פייטרית קטנה, אוקיי? אבל אני גדלתי מאוד מאוד מוגנת, very very protected, אוקיי? מאוד מאוד מוגנת. ובבית שלנו היה הרבה מאוד תמיכה, support. אבל זה גם בגלל שההורים שלי הם הורים ממש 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 טובים, אוקיי? אמא שלי היא גדלה באירופה, וההורים שלה היו ניצולי שואה, Holocaust survivors, והיא גדלה בלי לדעת איך להיות אמא, כי היה מאוד קשה לגדול דור שני, second generation, דור שני לשואה, זה ממש ממש לא היה קל. ואמא שלי היא חשבה, אני רוצה הרבה ילדים, ואני רוצה להיות אמא טובה, והיא קראה
הרבה ספרים, היא קראה וקראה ולמדה פסיכולוגיה, וכל המחשבה שלה היה איך לתת לילדים אהבה ולתת להם ביטחון עצמי, self-confidence. זה היה הדבר הכי חשוב, והיא מאוד מאוד הצליחה. אצלנו במשפחה לכולם יש ביטחון עצמי, כי היא ממש חשבה כל הזמן. וזה באמת משהו שהוא יותר בבית שלי, אבל אני גדלתי עם כל כך הרבה ילדים, וכל הזמן הפוקוס זה איך אנחנו רוצים שיהיה הכי טוב והכי נעים והכי נחמד בשביל כולם. אבל זה לא היה בבית ספר, אוקיי? בבית ספר היו לי הרבה מאוד בעיות. ועוד מעט אני רוצה לספר קצת יותר על הבית ספר. אבל לפני אני באמת רוצה להסביר קצת באמת את ההבדל, the difference, בין הבנים והבנות, כי זה מאוד מאוד שונה להיות בן בחברה החרדית ובת בחברה החרדית. ובשביל זה אנחנו צריכים להבין קצת את המקום של אינטלקטואליזם וחוכמה and smartness, אוקיי? Intellectualism and being smart בקהילה in my community, בחברה שלי. אז בקהילה שלי אנחנו לא חסידים, אנחנו קוראים לזה ליטאים, ליתואניאן, אנחנו באים מהעולם של ליטא וטלס ומיר ומקומות בליטא. זה לא באמת בדיוק המקום שהמשפחה שלי באה, אבל זה המסורת, the tradition שבאה משם. אז בקהילה שלי, איפה שאני גדלתי, אם אתה ילד, a boy, אם אתה בן, ואם אתה מאוד מאוד חכם, עם הרבה מחשבות ועצמאות אינדפנדנט, אתה ממש במקום טוב, אוקיי? בקהילה שלנו, אינטליגנציה וחוכמה, זה אחד הדברים הכי חשובים. אולי הדבר הכי חשוב בעולם. אם אתה יכול ללמוד, ככה קוראים לזה, to study. ללמוד זה הדבר הכי חשוב. בשביל זה אנחנו פה בעולם. בשביל ללמוד. כן, יש כל מיני דברים. יש שבת ויש חסד ויש להתפלל, to pray, ויש כל מיני דברים. כן, נכון. אבל ללמוד זה הדבר הכי חשוב, ובשבילי זה היה כל כך נורמלי. רק כשאני גדלתי, אני הבנתי שזה כל כך מעניין, וזה כל כך מיוחד, שתרבות שלמה, a whole culture, שהציר the-access, הציר המרכזי, the central access, הציר המרכזי שעליו כל החיים מסתובבים, הכל זה ללמוד. זה מאוד מאוד מעניין. ואפילו אצלנו, עוד מעט אני אדבר עוד, הבנים, כשהם מתחתנים, when they get married, הם לא עובדים, הם לומדים. אח שלי הגדול, הוא רצה לעבוד ולא ללמוד. אני זוכרת, בשביל אמא שלי, זה היה שוק. היא אומרת, הוא רוצה לעבוד. וואו. אז מה לומדים? לומדים גמרא. גמרא זה תלמוד, אוקיי? וגמרא זה השיא, the epitome של אינטלקטואליזם. גמרא זה מאוד קשה, וצריך לחשוב הרבה. אני מאוד אוהבת גמרא, זה ממש כל הזמן ככה ועושים ככה, אני לא יודעת אם אתם מכירים את התנועה, וכל הזמן לומדים וחושבים, כי הטקסטים מאוד מאוד קשים, והם גם מעלים שאלות מאוד קשות. אם A שווה ל-B ו-B שווה ל-C, שווה is equal, אז אם A שווה ל-B ו-B שווה ל-C, ו-A לא שווה ל-C, אז למה? איך זה הגיוני? How is it possible? בקיצור, מאוד, וזה הכל טקסטים, אבל זה מאוד תיאורטי ומאוד מופשט, אבסטרקטי, וזה מאוד אינטלקטואלי, אוקיי? אבא שלי הוא תמיד לומד.
תמיד לומד, כל הזמן. אולי הוא אוכל, הוא לא לומד, אבל כל פעם שאני הייתי רואה אותו, הוא היה עם ספר ביד, אוקיי? כשאני חושבת על אבא שלי, אני חושבת עליו בחדר עם הרבה מאוד ספרים, כל הזמן. ואחים שלי, הם היו מאוד חכמים, very smart, והם היו לומדים, והם היו מצליחים בבית ספר ובישיבה, ואני הייתי קצת לומדת גמרא עם אבא שלי ועם אחים שלי, שהם מאוד רצו ללמוד איתי, אבל לא בבית ספר. כי לבנות, אז אנחנו אומרים הכל ללמוד, אבל לא לבנות. מה? בבית ספר אנחנו למדנו אנגלית, למדנו מתמטיקה, למדנו הרבה דברים, למדנו גם הרבה מאוד דברים של יהדות, ג'ודיאזם, למדנו תנ"ך, בייבל והרבה ספרים של מחשבה יהודית, אבל לא למדנו גמרא. וככה זה כבר שנים במסורת, in the tradition, במסורת היהודית, שהבנות בדרך כלל, usually, לא לומדות גמרא, אוקיי? רק בשנים האחרונות, in the last few years, זה מתחיל קצת להשתנות, to change, ועכשיו יש בנות שלומדות גמרא. עכשיו, אני אף פעם לא חשבתי שבנות לא יכולות ללמוד, או שהן פחות חכמות מבנים, לא. אבל זה פשוט היה ככה, הבנים לומדים ולבנות אסור, it's not allowed, זה ממש אסור ללמוד גמרא. ובמשפחה שלי, אם אח שלי היה אומר איזה משהו שוביניסטי, שהוא שמע משהו, או איזה שטות, some nonsense, איזה שטות על בנות, אמא שלי תמיד הייתה אומרת, תסתכל עליי, look at me, תסתכל על שבי, תסתכל על חנה, אחותי, איך אתה יכול לדבר ככה? אנחנו כל כך, אי אפשר לדבר ככה, אוקיי? אבל, אם לימוד, studying, זה הדבר הכי חשוב בעולם, מה התפקיד? What is my role? אוקיי? מה התפקיד שלי בעולם? ופה זה היה מאוד מעניין, וזה משהו שהיה יותר בבית ספר שלי, ובבית לא כל כך דיברו על זה, אבל בבית ספר דיברו על זה הרבה מאוד. התפקיד של הנשים, the role of the women, זה לעזור, to help, אוקיי? לתמוך, to support, בסדר? נשמע מוכר, sounds familiar, מאוד מוכר, אוקיי? לעזור לבנים ללמוד תורה. איך עוזרים? אוקיי, מנקים את הבית, we clean the house, מטפלים, we take care, מטפלים בילדים, אבל לא רק זה, אנחנו גם צריכות לעבוד, אוקיי? אז אחרי החתונה, הבנים ממשיכים ללמוד, כי זה הדבר הכי חשוב בעולם. והאישה היא עובדת, והבית יש לבנים גם כסף, כי הם אולי מקבלים קצת כסף, קצת מלגה, like a fellowship, או שהם אולי עושים כל מיני דברים שקשורים ללימוד. אולי הם מורים, אולי הם מלמדים, אולי הם כל מיני, אין כל כך הרבה דברים, אבל דברים כאלה. אבל הבנות הן יכולות לעבוד, הן יכולות להיות עובדות סוציאליות, social workers, או להיות גרפיקאית, או להיות כל דבר, בסדר? אז זה, בבית ספר שלי, כשאני הייתי בבית ספר, הם היו אומרים לנו, אם אתם עובדות ואתם עוזרות לבעל, to the husband, ללמוד תורה, זה כאילו, it's as if, זה כאילו את לומדת. אז היה פה איזה מתח, tension, שאפילו כשאני הייתי ילדה, ממש קטנה, אני הרגשתי את המתח, אוקיי? מה קורה? בגלל שיש הפרדה, separation, הפרדה כל כך גדולה, ויש בנים ויש בנות,
זה עושה משהו מאוד מעניין, בסדר? מה זה עושה? זה עושה תרבות, a culture, תרבות של בנים ותרבות של בנות, אוקיי? אז אצלנו, בגלל שאני לא יכולה לשיר ליד בנים, היה לי בבית ספר, היינו שרות, והיה לנו הופעות זה performances, והיה לנו ריקוד, dances, רק של בנות, אוקיי? אז היה לנו עולם שלם של בנות, וזה מאוד מאוד מעניין, כי זה עושה עולם של נשים, women, מאוד מאוד חזקות ומאוד עצמאיות, very independent, כי זה לא עולם של בנים ובנות ביחד, זה עולם שלם של רק בנות. ובאמת כל הנשים החרדיות, the ultra-orthodox women בישראל שאני מכירה, הן נשים מאוד מאוד חזקות ומאוד עצמאיות, very independent. ומשהו מעניין, שאם יש יותר הפרדה, more separation, more segregation, הנשים יותר עצמאיות. The women are more independent and stronger, אוקיי? אני דיברתי על זה עם חברה שלי שהיא סוציולוגית, אוקיי? היא גדלה בקהילה חסידית, in a Hasidic community, קוראים לזה גור, אולי אתם מכירים. ושם ההפרדה, the separation, בין הבנים והבנות כל כך קיצונית, so extreme, שאפילו בבית, אפילו בתוך המשפחה יש הפרדה. אז לדוגמה בבית לא אוכלים באותו שולחן, יש שולחן של בנים ויש שולחן של בנות. ואם איש ואישה הולכים ברחוב, בעל ואישה, ה-husband and a wife הולכים ברחוב, הם לא הולכים ביחד, אוקיי? זה קהילה מאוד ספציפית ומאוד מאוד קיצונית, אקסטרים ספציפית בדברים האלה. הם לא כל כך קיצוניים באופן כללי, in general, אבל בהפרדה, in the separation, הם מאוד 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 קיצוניים. מה קורה בקהילת גור? הנשים הן מאוד חזקות וכולם יודעים שהנשים בקהילת גור הן מאוד חזקות עם הרבה פוליטיקה, הן מאוד עצמאיות, independent, גם החברה שלי והמשפחה שלה, אימא שלה מאוד מאוד חזקה וגם היא, והחברה שלי היא אומרת שהיא חושבת שההפרדה ו-separation עושה עצמאות. עוד משהו שהוא גם עושה עצמאות וגם מאוד מאוד מעניין, causes independent ומאוד מעניין, זה שבמרחב הציבורי, in the public sphere, במרחב הציבורי, לא, וגם בבית, לא מדברים על מיניות, sexuality. כמו שאני אמרתי, אפילו המילה דיילת יפה, a beautiful stewardess, המילה יפה הייתה מחוקה, deleted. אנחנו לא מדברים, וואו, איזו אישה יפה. לא מדברים בכלל ככה. אז כשאני גדלתי בעולם שלי, אני לא יכולה להגיד היום ובכל מקום, אני חושבת שאולי באמריקה זה קצת אחר, אבל איך שאני גדלתי, הבנות הם לא אובייקט, הם לא אובייקט, לא מדברים על זה, לא חושבים על זה, זה לא באוויר, לא מדברים, את צריכה להיות יפה, או את צריכה להיות רזה, thin, או אטרקטיבית, זה לא אישו, אוקיי? כשבנים מדברים, אני רוצה להתחתן, עם מי אני רוצה להתחתן, who do I want to marry, הם לא רוצים לומר את המילה שהיא תהיה יפה, כי זה וולגרי, בסדר? אז זה ממש ככה, זה כאילו, זה טאבו, בסדר? אז חברות שלי ואני, אנחנו היינו טינג'ריות, אנחנו היינו אוהבות להתאפר, to put on makeup וללבוש בגדים יפים, אבל זה היה כזה משהו של חברות, כי אנחנו לא דיברנו עם בנים, בכלל. אני הייתי טינג'רית בעולם רק של בנות, אז לא היה לנו את המייל גייז, לא היה לנו בנים שמסתכלים עלינו. אז אני דיברתי על המתח, the tension. מה היה המתח? כי באותו זמן אני אישה חזקה. אני אישה עצמאית, independent, שאפילו לומדת להיות עובדת סוציאלית או להיות כל מיני דברים, בהייטק, הרבה נשים חרדיות עובדות בהייטק. אבל באותו זמן
אני לומדת בבית ספר שהדבר הכי חשוב בעולם, שזה ללמוד גמרא, זה של הבנים. והתפקיד שלי הוא רק לתמוך, to support. כשאני הייתי טינג'רית, זה היה משגע אותי. It drove me nuts. זה ממש הפריע, it bothered me. ממש הפריע לי. ואני הייתי כל הזמן שואלת את המורות, וזה לא היה כל כך טוב. הם לא אהבו שאני שואלת, אבל זה היה נראה לי לא בסדר, וממש מה שמצחיק בסוף שהמרד, my rebellion, זה כל כך מצחיק, אבל זה קצת באמת הגיוני, it makes sense, שהמרד שלי, my rebellion בחברה שאני גדלתי, זה שאני הלכתי ואני הייתי קצת יותר כמו אבא שלי, אוקיי? אני עשיתי דוקטורט בפילוסופיה יהודית, והרבה שנים אני למדתי ולא עבדתי, ואני קיבלתי מלגה, a fellowship ממש כמו הגברים החרדים, בדיוק כמו שמלמדים את הבנים אצלנו לעשות. אז מה היו הבעיות בבית הספר? אני אמרתי שלבנים, אם אתה חכם, אתה בסדר. אז אחים שלי הם היו ממש בסדר, הסתדרו מאוד יפה בבית ספר, בישיבה, בהכל. אבל גם אני וגם אחותי היו לנו בעיות בבית ספר. כי בבית ספר לבנות, הבנות צריכות להיות קצת יותר כמו כולם, ולא אוהבים שהם מדי חצופות או חושבות או קצת יותר. אז בבית ספר שלי היו לי הרבה בעיות, וכל הזמן ההורים שלי היו צריכים לבוא לבית ספר. נבח, מסכנים, אני מאוד מרחמת, I feel bad, כי הם היו צריכים לבוא לבית ספר לדבר עם המורה, ואני חושבת שאם אני הייתי בבית ספר אחר, שבו אומרים, וואו, היא תלמידה ממש טובה, רוצים לעזור לי, כי אני לומדת כל כך טוב, זה היה בסדר. אבל בבית ספר שלי לא היה אכפת להם, they didn't care שאני תלמידה טובה, הם רצו שאני אהיה בשקט, ושאני אהיה להיות טובה, ילדה טובה, זה לא להצליח בלימודים, זה להקשיב למורה ולעשות מה שאומרים לך לעשות. ובשבילי זה ממש לא היה ככה. אוקיי, לפני שאני מסיימת, אני רוצה לספר עוד כמה דברים קטנים על שידוכים, matchmaking, בסדר? כי זה, אני יודעת שזה משהו מאוד מעניין הרבה אנשים. ופה אני רוצה להזכיר, to remind, מה אני אמרתי בהתחלה. כשאתם מסתכלים מבחוץ ואתם רואים חרדים, ultra orthodox, אתם רואים את כולם אותו דבר. ואם אומרים יש הבדלים, differences, זה נראה כל כך קטן. אבל ההבדלים האלו הם הבדלים מאוד גדולים. ואפשר לדבר על זה הרבה מאוד זמן, אולי אתם תגידו לי אם אתם רוצים שאני אדבר על זה יותר, על ההבדלים בתוך העולם החרדי, אבל ספציפית אני רוצה לדבר על הנושא של שידוכים, matchmaking, אוקיי? אז קודם אני אגיד איך זה קורה בקהילה הליטאית, the Lithuanian community, איפה שאני גדלתי בירושלים, בסדר? אז הסיפור הוא כזה. יש שדכנים, matchmakers, אבל בדרך כלל השידוך, the match, הוא משהו שחבר של המשפחה או חברה של המשפחה שמכיר את הבחור ואת הבחורה, הוא יכול לעשות. אז איך זה עובד? כשאני הייתי בת 13, 14, 15, 16, אמא שלי ואבא שלי כל היום היו עסוקים בשידוכים, אז אני מאוד ראיתי את זה כל הזמן. איך זה הולך? מתקשר מישהו, שלום, אפשר לדבר עם רוצה לדבר עם אמא שלי. היא עונה לטלפון, הוא אומר, תקשיבי,
אני שמעתי שיש לך בת, ואני מכיר איזה מישהו, הוא לומד בישיבה הזאת. והוא לומד כל כך טוב, והוא כל כך רציני, כי זה הדבר הכי חשוב, נכון? והוא לומד כל היום, הוא לומד בבוקר, והוא לומד בצהריים, והוא לומד בערב, והוא חכם, והוא טוב, והוא מוצלח, ואני חושב שזה בדיוק מתאים לבת שלך. ואז אמא שלי שואלת, ואיך הוא יש לו מידות טובות? Does he have a good personality? He has nice attributes, he's a good guy? כן, יש לו מידות טובות, יש לו מידות טובות. אוקיי, ואיך המשפחה שלו, ומה ההורים שלו עושים, וככה אמא שלי שואלת, ואז היא סוגרת את הטלפון, והיא כותבת את הכל, היה לה מחברת, הנוטבוק באמת, היא כותבת את הכל, ואז היא אומרת, אני רוצה לדבר איתך עוד שבוע. והוא נותן לה מספרים, numbers, של החברים, של השכנים, של הדודים, של הבחור הזה. ואמא שלי מתחילה להתקשר. שלום, אני רוצה לברר, to find out. ככה, שנים אני זוכרת כל הזמן את הטלפון הזה של אמא שלי, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. שלום, אני רוצה לברר על הבחור זה וזה. אתה חבר שלו, נכון? בוא תספר לי, מי הוא, מה הוא עושה, והוא באמת לומד כל היום, והוא נחמד, והחברים מדברים, ואז היא, קיצור, טלפון, ולפעמים הכי טוב, אם היא מכירה מישהו, כי זו קהילה קטנה, אולי היא מכירה מישהו שמכיר, אז היא מתקשרת, היי, הרבה זמן אני לא דיברתי איתך, תגידי, את מכירה את משפחת זה וזה, את מכירה את הבן שלהם, מישהו התקשר, ככה, ואז היא מתקשרת לשדכן, to the matchmaker, שהוא סתם, הוא לא שדכן, הוא פשוט מישהו שהוא רוצה לעשות שידוך, מקבלים הרבה כסף, אם אתה מצליח לעשות שידוך, אתה מקבל הרבה מאוד כסף, אז זה היה אולי $1,000, אני חושבת, אז אנשים רוצים לעשות שידוך, אוקיי? אז היא מתקשרת אליו והיא אומרת, אוקיי, אנחנו מוכנים, אז הוא אומר בסדר, אני אדבר איתם, ואז הם לוקחים שבוע, ואולי יותר, והם מתקשרים לדבר על אחותי, ומה הסיפור, ומה זה, וככה וככה וככה, ואם הכל מסתדר, אז הם יוצאים לדייט, אוקיי? מה קורה בדייט? ופה זה מאוד מאוד שונה מקהילה לקהילה, from community to community, ואולי זה נראה קטן, אבל זה לא קטן. אז בקהילות מאוד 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 קיצוניות, אקסטרים, שמה יש דייט אחד, אוקיי? ומאוד מאוד קשה להגיד לא אחרי הדייט, רק אם זה ממש ממש נורא, בסדר? והדייט בדרך כלל הוא בבית, וההורים הם בחדר ליד, ובייסיקלי it's a done deal, זה כבר, העסק הזה כבר נגמר, בסדר? אז הם יושבים, תחשבו, הם אף פעם לא דיברו, אני לא דיברתי עם בן והוא לא דיבר עם בת, ויושבים ומדברים, וזה מאוד awkward, מדברים אולי 45 דקות, איך את רוצה להיות, כמה ילדים את רוצה, או דברים, לא כמה ילדים, כי לא מדברים על זה אני חושבת, אבל אולי מה את רוצה לעשות בחיים, איך את רוצה שהבית שלך יהיה, איפה את רוצה לגור, לא יודעת. אני לא הייתי בדייט כזה. אבל מדברים 45 דקות, ואז כולם הולכים הביתה, וההורים מדברים, ואם הילדים הם ילדים, הם בני 18, אם הם אומרים זה בסדר, אז הם מתארסים, they get engaged, בסדר? וכל הזמן הזה שהם מאורסים, they are engaged, הם לא נפגשים, אוקיי? הם לא נפגשים. אז they don't meet, אז הם נפגשו פעם אחת, ואז אולי אחרי שנה יש חתונה. אז זה ממש שידוכים, matchmaking כמו בסרטים, אוקיי? זה ממש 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 אינטנסיבי, ובתכלס ההורים כמעט לגמרי מחליטים decide. אבל בקהילה שאני גדלתי, זה נשמע, it sounds אותו דבר, אבל יש כמה הבדלים קריטיים, אוקיי? מה ההבדל? אז לדוגמה, אחותי, אחרי שאימא שלי
מדברת, ואחרי שהם החליטו שזה רעיון טוב, וגם היא חושבת שזה רעיון טוב, היא יוצאת לדייט, והיא יוצאת לכמה שעות הם הולכים. אולי אם אתם גרים בישראל, אתם יודעים שהמקום שהכי אוהבים לעשות בו דייט, והכי קלאסי, זה לובי של בית מלון, אוקיי? לובי של הוטל, של בית מלון. ואם אתם בישראל, ואתם הולכים לבית מלון יפה, כמו רמדה, או הילטון, או שרתון, אתם יכולים תמיד לראות זוגות, קאפלס חמודים, חרדים, קטנים, חמודים, יושבים בדייט. זה מאוד, כי זה מקום עם הרבה אנשים, לא יודעת, זה קצת כמו יותר רשמי, official, וזה לא כמו דייט בבית קפה, בטח לא בבר, לא, בבר ממש לא. אוקיי, אז הדייט הוא בדרך כלל בלובי של מלון, אוקיי? אז הם יושבים בלובי, והם מדברים כמה שעות, והם מדברים, הוא הולך הביתה, היא הולכת הביתה, והיא אומרת, אני לא רוצה. או היא אומרת, אני לא יודעת, אני מוכנה לצאת לעוד דייט. או שהיא אומרת, וואו, היה מדהים, אוקיי? 3 אופציות, דייט. בסדר? ואותו דבר, גם הוא אומר לשולחן, אני רוצה, אני מוכן, אני לא רוצה. ואז הם הולכים לעוד דייט, בסדר. אני אספר מה היה לאחותי, בסדר? אחותי עשתה את זה 8 שנים, אוקיי? היא הייתה בשידוכים. זה היה סיוט, a nightmare, בשביל אמא שלי, בשביל אחותי ובשביל כל המשפחה. כל הזמן אנחנו היינו שומעים את אמא שלי בטלפון, ועוד מישהו, והיא הייתה יוצאת לדייט, וחוזרת הביתה, לא רוצה. וכל הזמן היה לחץ חברתי, social pressure, למה את לא מתחתנת? מה זה כבר? את ממש מבוגרת, you're old, והיא לא רוצה. עד שפתאום, ולפעמים היו כמה אנשים שהיא יצאה עוד דייט ועוד דייט, אולי 3 או 4, עד שפתאום יום אחד היא הייתה כבר בת 26, והיא יצאה עם מישהו, והיא יצאה ואנחנו כזה, עוד דייט, אוקיי? היא יוצאת והיא חוזרת הביתה, והיא אומרת, הוא חמוד. כל הילדים במשפחה מתחילים לרקוד, to dance, הוא חמוד, והיא צוחקת, ואומרת, הוא חמוד, היא אמרה את המילה חמוד, לא יפה, לא חמוד, והוא חמוד, ממש ככה, וזה היה ככה, ואז הם יצאו לעוד דייט, ואז לעוד דייט, ובסוף בדרך כלל אצלנו בקהילה, in the community, זה אולי 2 שבועות או מקסימום 3 שבועות, בסדר? בדרך כלל אולי מקסימום 10 דייטים, משהו כזה, לא יודעת. הם יצאו אולי לא זוכרת, אולי 8 או 9 דייטים, הם יצאו, ובסוף זה היה יותר טוב, ובסוף הם החליטו שהם רוצים להתארס, to get engaged. והם באמת היום נשואים, they're married, ויש להם 6 ילדים, והם מאוד שמחים. ואצלנו במשפחה, זה היה פחות או יותר, more or less, הסיפור של כולם. זה היה מעניין. זה לא תמיד ככה, אבל ככה היה במשפחה שלנו. לא. כן, אוקיי? אז זה מאוד שונה ממשפחות שבהם לילדים אין באמת אפשרות לומר, בסדר? מה הם באמת רוצים. אני חושבת שהחברה החרדית, the ultra-orthodox community, היא יכולה להיות כמו גן עדן, like heaven, בשביל אנשים שהם מתאימים, that they're suitable. אבל היא חברה מאוד קונפורמיסטית, אוקיי? אז צריך לשחק את המשחק, to play the game. ואם אתה באמת מישהו שאוהב את החיים האלה, וזה טוב בשבילך, שזה אני חושבת
רוב האנשים, אני מדברת על הקהילה שלי, my community, אני רואה את המשפחה שלי, את החברות שלי, אני חושבת שאנשים חיים והם מאוד מאושרים, they're very happy, בסדר? יש הרבה מאוד עזרה בקהילה, הרבה מאוד דברים שיכולים לעזור כשיש צרות, אם יש דברים קשים, תמיד יש עזרה עם המשפחה, עם החברים, עם האנשים בקהילה. וזה חיים מאוד מאוד טובים. אבל אם אתה לא מתאים, אם אתה קצת שונה, a bit different, אז זה נהיה מאוד קשה, כי זו חברה מאוד מאוד קונפורמיסטית. ואני חושבת בשבילי, כשאני מסתכלת על זה מבחוץ, ככה אני מאמינה. אני חושבת שיש הרבה דרכים, ways, לחיות. הרבה דרכים לחיות. והרבה דרכים לגיטימיות לחיות. ואנשים שהם מבחוץ הם חושבים, זה ממש לא טוב, זה ממש נורא, לא משנה מה. כל אחד שמסתכל על חברה אחרת ואומר, אתם לא יודעים. אתם לא יודעים, יש כל כך הרבה דרכים לחיות, וכל אחד צריך לחשוב לא מה נכון, אלא מה נכון בשבילי, what's right for me, אוקיי? כל אחד צריך לחיות את החיים שלו, מה נכון בשבילו, וזה מה שאני גם עושה בחיים שלי, אני חיה את החיים שלי ועושה מה שנכון בשבילי. אז זהו, זה היה קצת סיפורים, אני מקווה שזה היה מעניין. יש עוד הרבה דברים לספר, כמו גמילות חסדים, שזה משהו שכל משפחה עושה בשביל הקהילה, for the community. לדוגמה, משפחה אחת יש לה הרבה מאוד תרופות, medicine, הרבה תרופות בבית, וכל מי שצריך תרופה בשבת או משהו, תמיד יודע שלמשפחת כהן יש תרופות. או משפחה אחת שיש בה הרבה מוצצים, pacifiers, וכל מי שצריך פתאום מוצץ בשבת, בדרך כלל, כי אין חנות, יודע שמשפחת לוי אפשר לקחת מוצץ. או משפחה שיש לה הרבה כיסאות, chairs בבית, וכל מי שצריך כיסאות, כי יש הרבה אורחים, ויש שמחה בבית, יכול ללכת למשפחת שלום ולקחת כיסא. יש הרבה דברים שהקהילה יודעת לתמוך, לתמוך, ואפשר לדבר על זה עוד הרבה, אבל כבר דיברתי הרבה. אני אשמח לשמוע את המחשבות שלכם, כמו תמיד שיהיו לנו בשורות טובות, ושכולנו באמת נדע לכבד, to respect אנשים אחרים, ולהבין שיש באמת כל כך הרבה דרכים לחיות, והעובדה, the fact שאנחנו שונים, זה מה שהופך את העולם לכל כך מעניין וכל כך מיוחד.